יאללה, זום. תרשום, תרשום. נו, אין זמן, בן אדם. לדנה, סתם. לדנה, שנייה, מהממת שם. תרשום מהממת עם א'. כן. דנה. אני חולה, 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 חולה. חולה, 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 חולה. רגע, מיקי, חולה, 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 חולה. כאילו, עד סוף שחבל על הזמן. כאילו, אם עד סוף של כל דבר. רגע, מיקי, זה היה. כאילו, אם אלת נגיד זה הסוף של ישראל, אז את אלת. אמרתי כבר שאני חולה, חולה, חולה עלייך. תזכח על השעה. ככה. דנה, צייק. נכון, אני יודעת שמה זה מגיע? אני סולדת אותו, אני סולדת אותו בדם. אני סולדת, סולדת הבן אדם הזה, אני סולדת אותו, סולדת אותו. תרשום, בן אדם, נו, וסולדת לשום ממין. דנה, רציתי רק להגיד לך שכאילו פתחתי לך מועדון מעריצים. מצאים רק אני במועדון הזה. אבל... רגע. אבל אני אשיג עוד אנשים, אני נשבעת. אז שלך, בידידות, באהבה וחום. מושפס עלייך, שלך. איך נקרא לה? חנית בן יהודה. חנית, חנית. בסדר? יאללה, נכניס את זה לפה. מכניסה לפה. תרשום פה. מחנית. רונית. אל תדאגו, רבע שעה זה אצלך.